הפרסום הזה הוא קצת בבחינת יריעה באפלה. אנחנו מוצאים אותו, כפי שוולריה הזכירה, כבר עשר, זאת אומרת, מאז 2005, בניסיון להחדיר לדיון הציבורי בארץ ממד שהוא ממש שולי בו. זה הממד של המחיר שאנחנו, החברה הישראלית, משלמים על הסכסוך המתמשך. אני חייב לומר שאני מנסה להבין למה. למה זה נושא שנעדר מן הדיון הציבורי. אני יכול להצביע על שתי סיבות עיקריות בעיניי, אבל ודאי שיש עוד. סיבה אחת היא שאנחנו בדרך כלל חושבים על הסכסוך כעל, כפי שאנחנו חושבים, על כל מיני מצבים ביחסים בינינו לבין הערבים, שאנחנו מדברים על מצב שאין ברירה, ואנחנו מותקפים, אנחנו בעצם הקורבנות, או הקורבנות העיקריים, ולכן אין פה מה לדבר על מחיר, זאת אומרת, תוקפים אותך, אתה משלם כמה שאתה, מה שצריך, כיוון שאתה רוצה לחיות, אתה רוצה להתקיים, אתה רוצה לשרוד. אני חושב שגם כאשר זה המצב, עדיין צריך לשקול שיקולים של רווח והפסד, לאו דווקא כמובן, או לא רק בתחום הכלכלי, אבל אלה שיקולים שנשקלים בעת קבלת החלטות אסטרטגיות. יכול להיות שהם נשקלים גם אצלנו, אבל זה לא חלק מהדיון הציבורי. דבר שני, הוא שאנחנו לא רגילים לחשוב על מחיר שאנחנו משלמים. ההנחה הרווחת היא, והיא כמובן גם נכונה, שהפלסטינים משלמים את המחיר העיקרי. נכון, אין שום ספק בזה. האינתיפאדה השנייה פגעה בפלסטינים הרבה הרבה יותר משהיא פגעה בנו. ולכן אבו מאזן אמר שהאינתיפאדה השנייה הייתה בבחינת טעות החיים של ההנהגה הפלסטינית. יחד עם זאת, גם אנחנו משלמים מחיר. למה אנחנו לא מדברים על זה? לדעתי, אחת הסיבות היא שקבוצה אחת בציבוריות הישראלית שיכולה הייתה להעלות את זה כנושא, להפוך את זה לנושא, היא הקבוצה של הכלכלנים, הכלכלנים באקדמיה בעיקר כמובן. והנה הקבוצה הזאת, זה לא מעסיק אותה. אני יכול לחשוב על כמה סיבות למה זה לא מעסיק אותה. סיבה אחת, ובספר שפרסמתי בזמנו התייחסתי לזה די באריכות, הכלכלנים חושבים שמדובר פה מחיר, אם יש מחיר אז הוא נורא נורא נמוך. ועושים חישוב של למשל, נאמר, היקף הייצוא של ישראל לשטחים הפלסטינים, היקף היבוא של ישראל מהשטחים הפלסטינים, בכלל הכלכלה הפלסטינית מול הכלכלה הישראלית. ואנחנו מדברים באמת על השוואה שהיא כמעט בלתי אפשרית, זה השוואה בין דוד לגוליאת. יחד עם זאת, לא ייתכן שמרכיב כל כך חשוב של החיים בארץ, אי אפשר לחשב את המחיר שלו, או שלא מדברים על המחיר שלו. זה נכון שהייצוא שלנו לפלסטין הוא קטן מאוד יחסית לסך הייצוא של ישראל, אבל תתפלאו לשמוע שפלסטין היא במקום שני אחרי ארצות הברית, מבחינת ארצות יעד של הייצוא הישראלי. מה שאני רוצה לעשות, החוברת, אתם מחזיקים אותה ביד, היא דנה בכמה וכמה נושאים, אני רוצה להצביע על כמה מהם, אבל לפני שאני אמשיך, אני רוצה לומר שאני חושב שהציבור הכלכלנים בישראל, אני קורא בעצם לציבור הכלכלנים בישראל לעסוק בזה. אנחנו כולנו מכירים את המטריה, אנשים באקדמיה צריכים להתקדם ולפרסם מאמרים, ואז הרבה יותר קל לפרסם מאמרים שמבוססים על סדרות נתונים אמריקאיות בכלל, ולמה להתעסק בכיבוש, במחיר הכיבוש? עצם השם הזה כבר פוסל התייחסות אקדמית, זה כאילו אנחנו מדברים כבר, מוציאים את הכלכלנים מהניטרליות שלהם. אני חושב שיש פה מצב שג'וליאן בנדה, האינטלקטואל הצרפתי, תחילת המאה ה-20, קרא לזה בגידת האינטלקטואלים.
אני חושב שהכלכלנים שלנו, זה מה שהם עושים, זה מה שאפשר להגיד עליהם בהקשר הזה, וזה מאוד חבל בעיניי. אבל דווקא בגלל זה אני רוצה להתחיל בהתבטאויות, שלוש התבטאויות שאספתי, מאנשים שהם כלכלנים, כלכלנים בולטים, אבל הם גם בעלי תפקידים, תפקידים מאוד מסוימים. נראה איזה פועל? כן. הראשון שבהם הוא סטנלי פישר, נגיד בנק ישראל. הוא אומר במפורש שללא הסכסוך, ללא הסכסוך שהביטוי הבולט שלו זה, הוא הכיבוש, אין יכולים לצמוח יותר. הוא נותן אפילו מספרים, 5% ו-6%. הצמיחה שלנו בתקופה הטובה, 2004-2008, הייתה בסביבות 5% בממוצע, אבל מאז אנחנו בשיעור יותר נמוך, 3-3.5%. הרבה מאוד כסף. אם אני מפסיד מדי שנה 1%, 2%, 3%, זה הרבה מאוד כסף. ועל פני שנים זה כמובן מצטבר. מה זה אומר? זה אומר שאין לי מספיק מקומות עבודה. זה אומר שאין לי מספיק מקומות עבודה עם שכר סביר. וכן הלאה והלאה. זאת אומרת, זה סכום משמעותי ביותר. פרופסור צביקה אקשטיין אמר, התבטא באופן דומה. הנתונים שלו קצת יותר קטנים, אבל זה לא משנה את העיקרון. והנה גם פרופסור טרכטנברג אמר את מה שאמר, ואתם יכולים לקרוא את זה על השקף. אלה דברים מאוד משמעותיים, ומעניין הוא שהם באים מפי כלכלנים שעומדים בראש, שניים עמדו, באחד מהם עמד, השני עדיין עומד בראש מוסד, שהוא יש לו עצמאות סטטוטורית מסוימת. אתם לא תשמעו את הדברים האלה לא מאנשים באקדמיה שלנו, וגם לא מאנשים במשרד האוצר. וזה מעניין, אוקיי? כי משרד האוצר הוא זה שצריך לשלם. טרכטנברג עמד בראש ועדה, שוב, שהייתה לה איזושהי מידה של עצמאות מהממשלה, ולכן יכול היה להתבטא בצורה כזאת. ואני רק מקווה שהתבטאויות כאלה תלכנה ותרבנה, ואז כולנו נרגיש הרבה יותר, מידה גדולה יותר של לגיטימיות, לומר את הדברים האלה במהלך דיונים. אוקיי. מהו המחיר העיקרי שאנחנו משלמים? אז אני אגיד כבר מראש, גם אולי לאלה שחיפשו את המספר האחד שמסכם את הכל בחוברת, אין מספר אחד, אי אפשר להגיע למספר אחד. ואי אפשר להגיע למספר אחד מכיוון שקודם כל כמובן יש ויכוח על כל אחד מן המרכיבים האפשריים. בראש ובראשונה אנחנו לא יכולים להגיע למספר אחד בגלל שתקציב הביטחון לא מפרט לנו מה העלות לצהל של ההחזקה בשטחים ושל ההחזקה של בכוננות לאימות מתמשך עם הפלסטינים. את זה אנחנו לא יודעים. עוד מעט נראה נתון אחד שאותו אנחנו כן יודעים. אז אם כך, מהו המחיר הכבד ביותר שאנחנו משלמים? המחיר הכבד ביותר שאנחנו משלמים הוא מחיר מקרו-כלכלי. לא להיבהל מהמילה, מקרו-כלכלי זה בעצם מה שאמרתי קודם, הצמיחה, התמ"ג. שימו לב, אנחנו רוצים, כשאנחנו מדברים על צמיחה, אנחנו היינו רוצים שיהיה לנו גרף פחות או יותר חלק שהולך ועולה משמאל לימין. ואז זה אומר שכל שנה יש פה יציבות, ואנחנו צומחים במידה ראויה. וצמיחה במידה ראויה היא דבר שמיטיב עם כולנו. אוקיי? אני רוצה להזכיר שגם באותן שנים שצמחנו, הייתה לנו צמיחה יפה בארץ, הייתה צמיחה לא מספיקה. מדוע? מכיוון שחלק גדול, חלק משמעותי של האוכלוסייה בישראל, עדיין לא נמצא במיינסטרים הכלכלי, לא נמצא במרכז, בשביל המרכזי של הפעילות הכלכלית. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לצרף אותנו, צריכים לצמוח יותר ממה שאנחנו צומחים. אנחנו צריכים אולי לצמוח בקצב שצמחנו בשנות ה-50 וה-60, שהוא דומה מאוד לקצב שבו צומחות היום סין והודו. אז אולי סין והודו זה מוגזם, כי זה מושג שם גם במחיר חברתי מאוד מאוד כבד, אבל מה שקורה אצלנו זה לא מספיק. לא זו בלבד שזה לא מספיק, אלא שיש לנו בעיה אחרת, והיא בעיה של תנודות חריפות לעתים קרובות.
ופה אפשר לראות את זה בגרף הזה בצורה מאוד מאוד פשוטה. ב-1987, השנה הראשונה שבה מתחיל הגרף, הייתה לנו צמיחה יפה, היא מופיעה בצד שמאל, 6%, אבל אז באה האינתיפאדה הראשונה, ועוד כמה גורמים, לא רק האינתיפאדה, הייתה לנו צמיחה, במונחים של צמיחה לנפש, שאני מחלק את סך התמ"ג במספר האוכלוסין, הייתה אפילו, ירדנו אל מתחת לאפס. אחר כך אנחנו רואים עליות וירידות, ומורדות, עד שאנחנו מגיעים לשנת 2000, השנה הכי טובה בשניים, שלושה עשורים האחרונים, שנה מצוינת מבחינה כלכלית, חלום. אתם יכולים לראות את זה בקרוב ל10% צמיחה בתמ"ג. ואז זה נגמר בבת אחת. זה נגמר בבת אחת, גם בגלל המשבר בענף ההייטק העולמי, שזה ענף ייצוא מרכזי אצלנו, אבל גם בגלל האינתיפאדה השנייה. אנחנו התחלנו עם הארצות האחרות, הצמיחה התחילה יחד עם הארצות האחרות שסבלו ממשבר ההייטק, אבל אחר כך אנחנו המשכנו לבד עם הסיפור של האינתיפאדה השנייה. ואז יש לנו, ואז התחלנו לעלות, ואז אנחנו סובלים מדבר נוסף, שגם בו אנחנו שותפים ממקומות אחרים בעולם, וזה המשבר הכלכלי של 2008. אז לכן קראנו לזה כפל המשברים. אנחנו סובלים גם ממשברים עולמיים, כלכליים עולמיים, אבל גם מהמשברים שנוצרים כתוצאה מהעימות המתמשך עם הפלסטינים. כמובן שאם היו לנו דיפלומטים טובים, היינו יכולים לבקש מהפלסטינים באדיבות שיפסיקו עם השטויות האלה, שהתקוממויות, ואז תהיה לנו יציבות כלכלית, אבל... בצחוק. אוקיי. מתי התחיל הסכסוך עם הפלסטינים? סליחה? מתי התחיל הסכסוך? לפני הרבה מאוד זמן. לא, כי אתה מתחיל אותו ב-1967. לא, אני לא מתחיל אותו ב-1967, אני מתחיל אותו, אבל ביקשנו קודם... כיבוש. ביקשנו, ולילה ביקשה שאלות בסוף, ונתייחס לשאלה. מה עוד, איזה עוד מחיר אנחנו משלמים? גם הוא מחיר מקרו-כלכלי. במובנים רבים הכלכלה שלנו מציבה אותנו, לא רק הכלכלה אלא גם המדיניות החברתית אצלנו, עד כמה שזה יישמע מפליא, מציבה אותה במקום גבוה בעולם. למשל, על פי מדד של ארגון האום לפיתוח, הם מפרסמים מדד של אינדקס הפיתוח האנושי, ובו אנחנו ניצבים במקום מאוד גבוה, בעיקר אגב בגלל שירותי הבריאות שלנו. זאת אומרת, אנחנו לא מרוצים מהרבה מאוד דברים, משיקום, מחינוך, אבל בריאות, גם ולמרות ההפרטה הגוברת והאי-שוויון הגובר, עדיין זה מציב אותנו במקום גבוה בעולם. אם כך, אנחנו צריכים גם ליהנות מדירוג אשראי גבוה. דירוג אשראי, אני מניח שזה משהו שעכשיו כולם כבר יודעים מה זה, מכיוון שיוון וספרד וארצות הברית, אנחנו יודעים פחות או יותר במה מדובר. אז שימו לב שאנחנו, איפה אנחנו בישראל, שם A1, A פלוס, שזה מציב אותנו הרבה יותר נמוך ממה שאנחנו אמורים להיות על פי, למשל, מדד הפיתוח האנושי. למה? למה הדירוג הוא נמוך? דירוג נמוך בגלל חוסר היציבות האסטרטגית והכלכלית. בגלל חוסר היציבות. יש לנו מזל, אנחנו מתגברים על הבעיה הזאת. אנחנו לא מתגברים על הצמיחה, בעיית הצמיחה, אבל הבעיה הזאת של האשראי אנחנו מתגברים. אנחנו מתגברים כי יש לנו דוד טוב שיושב באמריקה ונותן לנו ערבויות. קיבלנו פעמיים ערבויות, פעם בתקופת העלייה מרוסיה, שזה היה בשיא האינתיפאדה הראשונה, והתבקשנו, שמיר התבקש, זאת אומרת שמיר שביקש את הערבויות מארצות הברית התבקש לשנות את המדיניות כלפי הפלסטינים, שמיר סירב. למזלנו בא יצחק רבין, שינה את המדיניות ואז התקבלו ערבויות בסך 9 מיליארד דולר. פעם שנייה קיבלנו בסוף האינתיפאדה השנייה, לקראת סוף האינתיפאדה השנייה, 10 מיליארד דולר, ערבויות בסדר גודל של 10 מיליארד דולר.
הודות לדוד הטוב שלנו. מה זה אומר? זה אומר שאם ישראל צריכה לגייס כסף למימון התקציב, אם למשל אנחנו רוצים להבין מה זה אומר, תסתכלו על יוון, שמשלמים היום ריבית של 20%, אנחנו משלמים ריבית הרבה יותר נמוכה, כי האמריקאים ערבים לנו. זאת אומרת, אם מישהו רוצה לתת לנו הלוואה, לתת כסף, לקנות אגרות חוב של ישראל, הוא יודע שאם ישראל נופלת מבחינה כלכלית, האמריקאים ערבים לכסף שלהם. ולכן אנחנו משלמים ריבית נמוכה, הודות כאמור לדוד הטוב. אוקיי. עלויות נוספות, עלויות נוספות. אולי אני אעבור רגע לגרף הקודם. עלות אחת שאנחנו כן מוצאים בספרי התקציב, היא העלות של אימותים ישירים, זאת אומרת תוספות שצהל מקבל בגין אימותים בשטחים. משרד האוצר קורא לזה בגין אירועים בשטחי יהודה ושומרון. אוקיי. תוספות האלה, כפי שאתם רואים, היו גבוהות בתקופת אוסלו, בגלל שבתקופת אוסלו חולק השטח הפלסטיני בין שלושת השטחים ABC, והיה צריך להקים כבישים עוקפים וכיוצא בזה. עלה מאוד בתקופת האינטיפאדה השנייה, אוקיי? וממשיך להיות גבוה, שימו לב, 2009 זה עופרת יצוקה. אנחנו סוכמים את הסכום הזה, שהוא אמנם מתפרס על פני 20 שנה, ואנחנו מגיעים ל-50 מיליארד שקל. שזה סכום ממש לא זניח, זה סכום מאוד מאוד גבוה. ושוב, הוא לא כולל את העלות של החזקת מפקדות ייחודיות וחטיבות ייחודיות ומחנות וכיוצא בזה בשטחים הפלסטינים. זה רק התוספות לתקציב הרגיל של משרד הביטחון. אם אנחנו רוצים, לא, זה היה בשקלים. אם אנחנו רוצים לפרוט את זה לסכומים יותר ספציפיים, אז אתם יכולים לראות פה כמה מהם. שוב, כל אחד מאלה נדון בנפרד, כל אחד מאלה נדון בלי קשר לשני בהכרח, אבל הכל מצטבר, והכל מצטבר לסכומים מאוד, מאוד גבוהים. כאשר למשל, טוב, אתם יודעים מה, אני אומר את הדברים האלה בסוף, מה שהתכוונתי להגיד עכשיו. פה יש פריט שמדברים בו הרבה מאוד, הרבה מאוד, העלות של ההתנחלויות. הרבה אנשים חושבים שזאת העלות העיקרית, העלות של ההתנחלויות. עכשיו, אני חושב שכשעושים את העלות, מחשבים את העלות של ההתנחלויות, אני לא יכול לכלול למשל, את מה שעולה דיור בתוך ישראל, כי הרי מדובר באנשים שהיו צריכים לגור בכל מקרה, באיזשהו מקום, גם בתוך הקו הירוק. אנחנו חישבנו את העלות העודפת של התנחלויות. ועשינו את זה בכמה תחומים. מה שאתם רואים כאן, זה כסף שהמדינה נותנת לרשויות מקומיות, זה משרד הפנים נותן לרשויות מקומיות, משרד הפנים נותן שני סוגי תמיכה בתקציבים של רשויות מקומיות. אחד זה תקציבי, זאת אומרת, מענקי איזון. זה הולך בעיקר לרשויות מקומיות חלשות, שלא יכולות לגייס מספיק, אין להם, הם בסיס מס מספיק חזק בתוכן, ואז הן צריכות עוד כסף, והמדינה נותנת להם עוד כסף, משרד הפנים נותן להם עוד כסף. והסעיף השני, השתתפות מיועדת, זה ההשתתפות של המדינה בשירותים שהרשות המקומית נותנת על פי חוק, למשל חינוך, למשל שירותי רווחה. אז מה שעשינו, לקחנו לפי הנתונים של משרד הפנים, לקחנו הנתונים של כמה קיבל כל יישוב, אם לצורך מענק איזון ואם לצורך מימון שירותי חינוך ורווחה, ובדקנו את זה, חישבנו את זה לנפש. אז כמה מקבל, אפשר לומר, כל מתנחל או מתנחלת מהתקציבים האלה, ואתם רואים שהתקציבים בכל המקרים הם גבוהים יותר. גבוהים יותר ממה? אם היינו עושים את זה מהממוצע בישראל, גם, כמובן שאנחנו מציינים גם את זה, אז זה הרבה יותר גבוה. אבל הממוצע בישראל כולל רשויות כמו תל אביב, שהן רשויות עשירות ולא צריכות בכלל מענקי איזון. אנחנו בחרנו להשוות דווקא עם עיירות פיתוח ועם יישובים ערביים.
שזאת השוואה יותר רלוונטית בעיניי, ואז אתם רואים שההשתתפות היא באמת יותר גבוהה. ופה אנחנו מגיעים, זה השקף האחרון שאני אראה, וזה שקף שמאפשר לנו לדון, להשוות בין הוצאה ביטחונית לבין הוצאה חברתית, שזה חלק גדול מהדיון, זה חלק מהדיון בוועדת טרכטנברג, איך אני מממן חינוך חובה לגילאי 3 ו-4, אמר טרכטנברג, בואו נקצץ את זה מתקציב, בואו נממן את זה מתקציב הביטחון. הלך ברק אצל נתניהו ואמר, מה פתאום תקצץ, אני בכלל צריך עוד. והיום כבר נאמר לנו שכנראה דנים במשרד האוצר על כך שלא יהיה מימון מלא לחינוך חינם מגיל 3 ו-4, ואז חדרנו למצב שאנחנו בעצם מכירים אותו הרבה מאוד שנים, עושים תוכנית מאוד יפה, מתקציבים אותה, אין כסף, אומרים נפרוס את זה על פני 20 שנה, 30 שנה, ובעצם חזרנו פחות או יותר לנקודת המוצא. מה שאנחנו רואים כאן הוא את האפקט המיידי של האינתיפאדה על הקשר בין תקציבים חברתיים לבין תקציב הביטחון. ההוצאה הביטחונית לנפש גדלה יותר או קטנה פחות ברוב מהלך העשור הקודם מן ההוצאה הביטחונית. הדוגמה הבולטת ביותר של מה שרואים כאן בגרף, אלה, איך נקרא להם, גזרות נתניהו 2003-2004, הקיצוצים בקצבאות, הקיצוצים בתקציב הביטחון, בתקציבי רווחה, בתקציבי שיקון, בתקציבי הרשויות המקומיות. בתוך שנתיים, שלוש, קוצץ סכום מצטבר של כ-65 מיליארד שקלים. בגלל מה שקרה, בגלל הסכסוכים הפלסטינים, ופה אני רוצה אבל להוסיף כמה מילים, הסכסוכים הפלסטינים היה הטריגר, אבל הוא לא ההסבר היחיד, ובטח לא ההסבר הכולל של ההחלטה לנהוג בצורה כזאת. כי הרי במקום לקצץ בתקציבים חברתיים, אפשר היה, לדוגמה, להעלות מיסים. להעלות מיסים, זה אומר, בראש ובראשונה, מיסים על העשירונים הגבוהים. אוקיי? אבל אז היה נוצר מצב שהעשירונים הגבוהים צריכים לשאת במחיר המלא של המשך הסכסוך, של הכיבוש. ואנחנו לא רוצים שהעשירונים הגבוהים, ופה אני מדבר בשם בייגה שוחט וסילבן שלום, ובעצם שתי הוועדות שקבעו מה שקרוי רפורמה במיסים, ושזה בעצם הפחתת מיסים מתמשכת, ועדת בן בסט וועדת רבינוביץ', שאם תפתחו ותקראו את הדוחות של שניהם, שני הדוחות האלה, כתוב בעמוד הראשון במפורש, אנחנו רוצים להשאיר בארץ את השכבה הניהולית והיזמית, ואז אנחנו לא רוצים להטיל עליהם מיסים. למה זה כל כך חשוב לציין את זה? כי אנחנו מדברים על תקופה קריטית של עימות שהיה כואב מאוד לשני הצדדים, והיה חשש בשלבים מסוימים שאנשים יקומו ויעברו מפה לעמק הסיליקון. אז כדי שלא יעשו את זה, מפחיתים מיסים. אם מפחיתים מיסים עליהם, מישהו משלם את המחיר הזה. המחיר הוא זה שההוצאה החברתית קטנה, המחיר הוא זה שוויקי כנפו צעדה ממצפה רמון לירושלים, המחיר הוא שבמשך 10 שנים חלק גדול מהרשויות המקומיות בישראל לא מצליח לחזור לאיזון, המחיר הוא שעבדו כמעט 800 תקנים של מרצים באוניברסיטאות, המחיר הוא שקצבאות ילדים קטנו ואין סיכוי להחזיר אותם, ותחשבו מה שתחשבו על קצבאות ילדים, אבל בואו נזכור שזה נעשה בבת אחת ומשפחות נפלו מתחת לקו העוני בגלל הקיצוץ הזה, ובגלל הקיצוץ הזה השיעור העוני בישראל עלה ל-20% ומאז הוא לא יורד. היינו באחוז גבוה גם קודם לכן, היינו ב-17%, אבל הוא עלה ל-20% ומאז הוא לא יורד ולא מצליח לרדת, למרות שאפשר
מי מכם שזוכר את אורן אמיר ואת החוג להפחתת העוני, שבאמצעות גידול נורא נורא קטן, 50-60 שקלים לחודש בכל מיני קצבאות, אפשר לצמצם את מבדי העוני, ואנחנו לא עושים את זה. אנחנו לא עושים את זה בגלל שעדיין אנחנו נמצאים בתוך התמונה הזאת, וזו תמונה מתמשכת. אני אפסיק כאן ואני אעביר את רשות הדיבור לבאים אחריי. תודה רבה.